אני חייב להיות שחקן, לא באמת. אין מצב שאני לא אהיה שחקן, ממש, כן, כן, רק שיתנו לי סוף סוף איזשהו צ'אנס. אני מתאים, באמת. מתרגשים? כן. כל פעם מחדש. כן. מתח. זה לא חייב להיות מתח רע, מתח מלחיץ, זה פשוט יכול להיות כיף. אתה מתרגש לעשות את זה כי זה כיף. ובטח ההצגה הזאת שהיא כמו מסיבה. יש לי סיכוי. אתה רוצה מספיק? מאוד. אז כן. שלום. שלום, בוקר טוב. אני יכול להצטרף דקה? מה זאת אומרת? יש לך פה כיסא אפילו. אני נכנסתי מהדלת האחורית. הבנתי, התפלאתי איך באמת הצלחת להיכנס. אני ראיתי את הצגה פעמיים בלונדון, מאמא מיה. ואני רציתי לבדוק אולי אפשרות שאולי אני יכול פה להיות חלק מה... מהמלבישים? חלק מהשחקנים, כן. להיכנס להפקה כזאת, אתה רוצה איזה דבר גדול. תראה, אני אגיד לך משהו, אני קצת לא מרגיש כל כך טוב. אם זה בסדר מבחינת הבמאי משהו קפטן, ואתה רוצה להחליף אותי, אחריות שלך. אם אתה אומר כן, עוד דקה אתה מקבל טוב. נזרקה כאן כפפה, האם אתה מרים אותה? זאת ההזדמנות שלך. סופי! סופיה! אני משחק את ביל. אני משחק את הטייל, אתה רואה? אחד האבות. יש. טייל וזה, אולי אני אשים לך את הכובע ככה על הראש. וואו, כבר הוא נכנס לדרך. תגיד מאמא מיה. מאמא מיה. יפה, זהו, גמרנו. ישבתי קודם עם שרון אלכסנדר והוא הבנתי שהוא חולה. לא. כן, אולי אני אחליף אותו, אני אלך לקפטן. אתה רוצה להחליף אותו... בתור ביל. בתור ביל. היי, דונה! ביל? אוקיי. מה התפקיד שלי מולך? אתה אחד המאהבים שהיו לדונה. אני מגלמת את דונה בעבר. למה הייתה בגלל שנייה? מאהבים? מזה אתה מפחד? לא, לא נעים לי. לא נעים לך ממי? מתחייה? מיודה? לא. מה יותר מטריד אותך? איך תראה בעיני הציבור, או איך תראה על הבמה? קודם כל, הטקסט בעייתי ועל הבמה, לא יודע. שלום. אהלן, מנחם. אני רואה אותך ואני מרגיש שאתה מסוגל ואתה יכול, ואני רואה אותך ערב-ערב ב-10 הדקות שלך לפני החדשות. אני חושב שאתה מסוגל, אני חושב שאתה יכול, אתה... בוא נעבור לטקסט. זאת השורה שלך. אני פה רק כדי לעשות בשביל להכין איזשהו מגזין. המשפט הוא טוב, אני פה בשביל כתבה לאיזה מגזין, אז לא לגמגם ובלי פאוזות בתוך המילים. אבל אני רוצה שיהיה לי יותר שניות על הבמה. אבל יש לך זמן של מוזיקה קצוב, אתה לא יכול לעשות את זה. אז סליחה. מנחם קה, כמה דקות להצגה, אתה לא לבוש, לא שמת את הפאה. אני מתפלא לך, לא מקצועי. השאלה היא, מה את אומרת שרון, זה בכלל... אם מתאים לך התפקיד? לא, כלומר, אני צריך כאן איזה... מסעת נפש. זה הדבר הכי כיף בעולם להיות על במה. מני, מני, מני. אתכם ביקשה לשאול אם אני גם מביאה הביתה. פלוסים? פלוסים? אז ככה, אם אתה נהיה כוכב, תביא ערמות של פלוסים. לא, אבל תיאטרון חני זה. גם אם הוא כוכב בתיאטרון. בגלל זה את לא ראית, עשיתי ערמות של פלוסים. המשחק אינו יהפוך אותך לעשיר ככוח, אבל הוא יעשיר אותך מבפנים. את הרמות. הוא ימלא אותך. הוא יספק אותך. או, הנה, הגיע השחקן הראשי. אתה יודע, נועם, כן, יקירי. אם היית יודע שהולכת להיות לך הסצנה הזאת היום פה, לא היית נכנס לתפקיד שבוע אחרי? ברור. קודם כל, אמרו לי הנאמנים מבית המשפט המחוזי, תבוא להציל את הבימה, ומנחם הורוביץ מצטרף אליך כשחקן ראשי. אמרתי, מקבל. אבל רק שלא יודע... הוא מציל את הבימה. הוא, אמרתי, הם נותנים לי את הכוכב הגדול, את ג'רארד דפרדיה, לבמה הגדולה. בבקשה, מנחם, אני לא מאמינה שקפטן הסכים להכניס אותך, הוא בדרך כלל לא עושה דברים כאלה. הוא סגר איתך על חוזה קיבוצי או פרילנס? אני חוזה קיבוצי. חוזה קיבוצי. עומד להחליף שני שחקנים. אני מתרגשת בשבילך. מה התחייה אומרת? שאני חתיך אש. האמת שגם אני אומרת. בהצלחה, מאמי. אתם יודעים כמה אני מתרגש? אני כבר צריך לעלות על הבמה. ממש כך. היי, דונה! ביל? היי, דונה! היי! היי! אתה!
מלאים. אני בסך הכל חשבתי שאני רק מבלת מבלת. השנים עשו לרעה.